נקראנו ביום של השירות רום להיכנס לבית בחברון, זה היה דצמבר 2002, חנוכה, להיכנס לבית בחברון, על מנת קש כרגיל, כל הפקודה, וזה היה מאוד מאוד חפוז, לא בדיוק ברור, לא גם תרחו להבהיר לנו בעצם למה או מה בעצם קורה. לא היה איזשהו מבצע גדול באותו זמן, לא היה שום דבר שנתן איזשהו הקשר לכניסה שלנו. אבל נכנסנו, ובאותו ערב, תוך כדי כשכבר התמקמנו בדירה, בבית, ובעצם המשפחה הייתה במרתף, אז התבשרנו שמגיע הצוות של ערוץ 2 לצלם אותנו, מדליקים נרות, אוכלים סופגניות, קיצור, הגיע הצוות, הצטלמנו, שמחים וצוחקים ומברכים על הנרות ואוכלים סופגניות, ובילינו שם את הלילה, ותוך כדי הלילה ולקראת הבוקר, כשאני מבין שבעצם פקודת קיפול שלנו כבר התקבלה, ואז רק חיכו באמת לטיימינג שהגיע הספארי המתאים והזה כדי להוציא אותנו, אז בעצם התחבר לנו, דיברנו אחד עם השני, על זה שבעצם למה נכנסנו, מה בעצם היה פה, מה הייתה המטרה, למה, ובטוח לא הציגו לנו את זה בצורך מבצעי, אבל לא שאלנו יותר מדי שאלות, פשוט נכנסנו ואז ראינו את העניין הזה עם הטלוויזיה, ועשינו את האחד ועוד אחד, ובעצם גילינו שכל האלמנת קש הזאת הייתה לצורך של תצלום הטלוויזיה, שיהיה באמת בחדשות של ערוץ 2, ב-12 בלילה, בחמש דקות האלה האחרונות עם דני קושמרו, שהוא יוכל להגיד שחיילינו שומרים עלינו בחברון ושמחים, וגם שם מדליקים נרות ואוכלים סופגניות. וזהו, וזה היה לנו, כשגילינו את זה וכשקיבלנו את הבום הזה, כאילו שמבחינתנו, וואלה, זה היה ככה, אז סחבנו את זה, היה מאוד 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 קשה. כאילו היה, בעיקר אני, אבל גם עוד שניים, שלושה חבר'ה בצוות שאמרו, וואלה, כאילו, בשביל זה אנחנו פה. למשך 24 שעות, אנחנו בעצם הוצאנו את המשפחה מהבית שלה, שמנו את כולם במרתף, הם לא יכלו לצאת, הם היו בעצם נצורים במרתף, בשביל, בדיעבד מסתבר, בשביל הצילום הזה לשתי דקות האלה בסוף החדשות.